למעשה. מדבר. ממש כשהשחר מתחיל להפציע בחושך האחרון, רואים מדווח לי בקשר שהוא נתקל מאחור. רחביה למעשה יוצא יחד עם אחות שלו באיגוף לכיוון נקודת המחבלים. שם הוא נתקל בחומה ולמעשה הוא נפגע. קליין לוקח כוח נוסף ויוצא לכיוון מרחביה כדי לחלץ אותו. כשקליין נכנס פנימה הוא מזהה את מרחביה פצוע. שניים או שלושה לוחמים שנמצאים לידו פותחים אלונקה ושמים את עמיחי על האלונקה. תוך כדי שהם מרימים את האלונקה נזרק רימון לכיוון הכוח. רואי מזהה את הרימון הזה, קופץ עליו. בהחלטה של אלפית שנייה, הוא פשוט קופץ על הרימון, נפגע ממנו. מצליח ככה להציל את אלה שהיו לידו והרימו בדיוק את האלונקה. פתאום אני זוכר שמע ישראל כזה, בכוונה. כאילו, שמע ישראל, השם, אלוקנו, השם, אחד. ככה ממש בכוונה, כאילו, ממש כמו בסיפורים. כשהוא היה כאן, באותו יום שישי, ואנחנו נפרדנו ממנו, כמו תמיד אמרנו, כמו שנפרדים תמיד ממנו, נשיקה על הלחי, ותשמור על עצמך. ומשום מה, אני זוכר שהוספתי את המילים, תשמור גם על החיילים שלך. היה חום של קיץ שאהבת, והמונים שבעבור אותך, בין 31 הצבאי שבהר הרצל בירושלים. אני השארתי את הילדים ובאתי עם... בקיץ האחרון ביום ההולדת שלך, התכנסו אלפי אנשים. אני השארתי את הילדים ובאתי עם נועה אחותינו. אבא ואמא הגיעו מיד אחר כך. את שרה ובתך פגשנו כאן בבית הקברות הצבאי שבהר הרצל בירושלים. תמיד התעקשת לחגוג לפי תאריכים של לוח השנה העברי. וכשבאנו לקבור אותך, בין 31 בדיוק, בית באב, אחרי הקרב המטורף בבינשבל, היה חום של קיץ שאהבת והמונים שבאו להיפרד. אז עדיין לא ידעתי מה קרה. לא הבנתי מה הולך להיות. רק הרגשתי שהכל נגמר. נפרדת ממך אח אהוב שלי, יוצאת למסע, לפגוש חברים שלך, את הצבא שלך, את התורה שלך, אותך. אולי בשביל להבין, אולי בעצם להצליח להיפרד. מאז שנהרגת, הבית התמלא בעיתונים. אמא אספה כל ידיעה שנכתבה עליך ועל הקרב הארור. נועה ודודה בתיה החליטו לסדר הכל. לנסות להרכיב את הפאזל של מה שקרה. לצרף פיסות נייר למציאות שאף אחד עוד לא מצליח להפנים. כשסידרתי את זה לפי הסדר, אז ראיתי שאני לא יכולה. אז רק הסתכלתי כזה כאן על התאריכים, וכזה כמו שמסדרים סתם משהו. וכל פעם שיש איזה משהו, אז אני אוספת ומלקטת. עכשיו זה כבר פחות, אבל הנה יש משהו גם חדש. חדש? יחסית, גיבור התלמידים היהודים בפירו. אוקיי. גיבור, כל הזמן המילה הזאת, זה פשוט היה הכי עליון. באמת גיבור.
באחת השבתות, לא, זה היה ביום שישי, נכנסה לו זכוכית לרגל, לא זוכרת אפילו ממה. הקפצתי אותו למאיר, הלכנו לחדר מיון, חיכינו שם, והוא כל הזמן כאילו, מה, איזה שטויות, איזה שטויות, כאילו, זה סך הכל, הוא ממש לא רצה שיהיה עניין מזה. עשו לו צילום, ונראה לי שהוציאו את זה. וזהו, ואז נכנסה כבר שבת, והוא החליט שהוא לא נוסע באוטו, כאילו שזה כבר לא נחשב פיקוח נפש, והוא הלך מבית חולים מאיר עד הביתה, והוא היה כנראה אז בכושר ממש ממש טוב, והגענו ביחד, כאילו אני נסעתי באוטו, והוא הגיע ביחד איתי, הביתה. פעם הראשונה שהבנתי שאחי הקטן גיבור, הייתה בשנת 2001, כשאבא אמר לי שאתה פיקדת על המערב המוצלח בהר עיבל שבשומרון, עליו שמענו בחדשות. סיפרת לנו שבקרוב תגיע הזמנה לטקס הענקת הצלשים, אבל אמרת שזה לא חשוב ואין צורך שנגיע. אבא ואמא לא ויתרו, אבל אני רק עכשיו נוסעת עם כולם להר עיבל, לשמוע בפעם הראשונה מה בעצם קרה שם. איפשהו לקראת, אני חושב זה היה 12 או 1 בלילה, פתאום הכוח הזה מדווח שהוא מזהה חוליה של אנשים שמתחילה לעלות לכיוון הציר. ואז בעצם התחילה עבודה בין קליין לבין התצפית שינסו להכווין אותה. בשלב הזה קליין בעצם עם כל הכוח שלו מדלג מהזיתים לטרסה, ואז בעצם הוא מחכה שיהיה כמה שיותר אנשים מחבלים שהוא יכול לפגוע, והם נותנים פה, נותנים מכת אש. כשחזרנו מהר עיבל, אמא אמרה שאתה מסדר לנו טיולים למקומות שאף פעם לא היינו מגיעים אליהם. אני נוסעת אחריך בכל הארץ, משאירה את העבודה וכל מרוץ החיים מאחור. נמצאת איתך כל הזמן. נזכרת בדברים שאמרת בטקס חלוקת הצלשים, כשהיית רק בן 26. הזמן של המערב זה רק היומיים שלפני ההיתקלות, שאנחנו בעצם יושבים ומחכים ובעצם לא קורה שום דבר. אז זה חודשים, כלומר בעצם רוב הפעילות, פעילות כזאת, שיושבים במערב שעות אגבי שעות, שלושה ימים, ארבעה ימים, ולא קורה שום דבר בעצם. וזה קורה, האמת, לא מתרגשים יותר מדי. זה קורה, פועלים בצורה די טכנית, על פי מה שמתרגלים באימונים הרבה מאוד, ומנסים לשמור על קור רוח, לא מתרגשים יותר מדי. מה שאתה מרגיש בסוף זה הרצון כן לעמוד במשימה, שבסוף המשימה זה נגזרת של ערכים מסוים, כמו באמת אהבת העם והארץ. ובאמת תרומה למדינה. סיום מסלול של אגוז, אחרי הטקס הוא אמר לנו, תשמעו, אני נשאר כאן לאיזה מסיבה, עושים מסיבה ליד הכנרת, כל החבר'ה, אל תדאגו לי, אני אחזור לקראת בוקר. בסדר, מסיבה, מגיע. בבוקר, כשהרלה יצא לעבודה, הוא פותח את הדלת, והוא רואה את רועי יושן על המדרגות. מסתבר שלרועי לא היה מפתח, הוא לא רצה להעיר אותנו, נשכב ונרדם על המדרגות, כמו ילד טוב. זה רועי. רק אחרי שנהרגת, ראיתי את התעודה שקיבלת אחרי המערב בהר עיבל. עכשיו כבר מדברים על צלש נוסף שאתה ראוי לו. הוא אמר, תחביא את זה שלא תראי את זה לאף אחד. אמרתי לו, למה? הוא אמר, לא מראים כאלה דברים, לא מראים כאלה דברים. אתם זוכרים שאני אמרתי לרועי המון פעמים, בשביל מה ובשביל מי? זה היה פסוק שלי. אמרתי, אמרתי לו, רועי, תגיד, אתה נורמלי. בשביל מה ובשביל מי? הרי צוחקים עלינו. צוחקים עלינו שאתה מקדיש, אתה יכול לעשות הרי קריירה בהייטק, בכל תחום שתבחר. אתה יכול להיות הכי טוב שבעולם. אלוהים חנן אותך בכל כך הרבה סגולות, כל כך הרבה דברים. בשביל מה ובשביל מי? תראה מה שהולך כאן. וכשהוא נהרג, באותו יום הלך לי ואמרתי, בשביל מה ובשביל מי? אמא של רועי, והתחשק לי להכין סטיקרים, בשביל מה ובשביל מי? אמא של רועי. כן, ממש ככה. אבל התביישתי, כבר הייתי בדרך לבית הדפוס כדי שיתפיסו לי את זה, רק פחדתי שהם ישאלו אותי יותר מדי שאלות, יחשבו שהתחרפנתי לגמרי. הוא לא אהב את זה שאני אומרת את זה. לא, זה לא טוב, זה לא טוב.